אהלן אנשים, היום אנחנו באימון רגליים לג דיי, השטג צ'יקן לגס, ואני מקווה שאין לכם צ'יקן לגס ואתם מאמנים רגליים. ואנחנו נתחיל בסרטון, בזריזות, לא יותר מדי חפירות. שאלתי בקבוצה שלי בפייסבוק, מתאמנים ומאושרים מוזמנים לעקוב אגב, אם אתם רוצים לראות סרטונים ארוכים וקצרים, אז ענו לי שקצרים. אז ביותר מדי חפירות נתחיל. הדבר הראשון שאני עושה לפני כל אימון רגליים, אני עושה סקואטים. 20 חזרות, 2 סטים, סקואט רגיל משקל גוף. זה מכין אותך מנטלית לתרגיל, וזה נותן לי קצת את הפוש ברגליים מבחינת הטכניקה, המכניקה וגם הגמישות שלי. אז יותר מכין אותי לסקואטים, לתרגיל הראשון. אוקיי? אז עשיתו סקואטים, והתרגיל השני שעשיתי זה היה סטיף דדליפט בלי משקל למתיחה של האמסטרינג, ואני עולה עד הסוף לגב תחתון בשביל לחמם את האזור הזה. ממליץ לכולכם לעשות את זה, המלצה מאוד טובה, וגם אתם תמתחו את האמסטרינג שלכם ותעבדו עם גב תחתון ותכינו את כל הגוף לפעילות, כי אימון רגליים זה אימון קשה. דבר ראשון שעשינו זה סקואטים. אז ככה, התחלתי 10 קילו כל צד, הייתי כבר די מחומם, זה בדרך כלל משקל חימום שלי. 10 קילו כל צד, בערך בין 15 ל-20 חזרות, לאחר מכן העלינו, 20 קילו כל צד, בין 12 ל-15 חזרות, אחרי זה העליתי ל-80 קילו כל צד, שזה 20 כל צד פלוס 10 כל צד הוספנו, ועשיתי לזה גם בין 10 ל-12, לאחר מכן עשיתי 100 קילו, ועשיתי ל-10 חזרות. לא העליתי מעל 100 קילו כי אני די מוטש, שאני בתקופה של חיתוב, אז אני לא כל כך יכול לייצר יותר מדי כוח כי אני גם לא אוכל יותר מדי אוכל. אז זה מה שעשיתי באימון שלי. לאחר הסקואטים עשינו דפיפת ברכיים במכונה סטנדרטי, אני לוחץ על האמסטרינג שלי בעלייה ואני לאט לאט מוריד את המשקל למטה בשביל למתוח את האמסטרינג. כן מומלץ לעשות את זה לאט לאט ולא למהר, לא להיות ספידי גונזלס, לעשות את התנועה איטית, מבוקרת, ולתמיד להשתלט על השריר, שכל הגוף שלכם לא יעזור לכם, אלא רק הרגליים שלכם יורידו לאט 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 את המשקל למטה. סבבה? זה התרגיל השני, אין לי יותר מדי חפירות על הגבי זה. התרגיל השלישי שעשינו זה היה תאומים בישיבה, לסולאוס. אחלה של תרגיל. לי אישית הוא פיתח מאוד את התאומים. אני כן יודע שחלק מהאנשים זה לא מפתח, חלק מהאנשים זה מפתח, זה מאוד אינדיבידואלי, אבל אני כן משלב את התרגיל הזה. אז עשינו תאומים בישיבה, 4 סטים, העלינו משקל, לאט לאט, כמו שאתם רואים, אין יותר מדי לדבר על משקלים, כל עוד אתם עושים את העלייה למעלה על קצות האצבעות ומקפצים חזק, ומורידים לאט לאט באופן מבוקר למטה למתיחה מקסימלית. זה הדבר הכי חשוב, תזכרו את זה. לאחר מכן עשינו סטיף דדליפט עם משקולות, עשינו את זה על מדרגה, שיהיה למתיחה יותר טובה לאמסטרינג. אני מאוד אוהב את התרגיל הזה, ואני פה אישית בוחר משקל שאני עושה איתו בין 12 ל-15 חזרות, ולא יותר מזה. אני לא עושה פה פירמידה, כי בגלל שעשיתי סקואט עם הגב תחתון שלי הוא מאוד מאוד בעייתי בקטע הזה, כי הוא גם אצלי די חלש, אני כמובן מאמן אותו, אבל הוא גם הולך ראשון לפקוט, ורק אחרי זה אני מרגיש את שער הגוף. בגלל זה אני לא מאמץ יותר מדי את הגב תחתון שלי, בגלל שעשיתי סקואטים וזה כן אימצתי את הגב תחתון ואת המייצבים, אז אני לאט לאט נזהר במשקלים, במיוחד במשקלים הגבוהים בתרגיל הזה. אז אני עושה ככה סטיף דדליפט בין 12 ל-15 חזרות, אותו משקל, 4 סטים. והתרגיל האחרון שעשינו זה היה לנג'ים על הליכון, משהו שאני מאוד ממליץ לעשות, כל עוד אין לכם מקום לעשות את זה בחדר כושר שלכם, לנג'ים בהליכה. באותו יום לא היה לנו מקום, כי מי שקפצה שם על חבל, אז היא... לצערנו לא יכולנו ללכת עם המשקולות לנג'ים בהליכה. ההליכון, אם תבחרו, זה אחלה של דבר, במיוחד במקום או שיש לכם עומס של אנשים, ואין לכם גישה, ופתאום לא יודע, פתאום אנשים עושים בטן, ואתם לא יכולים ללכת עם לנג'ים. אז ההמלצה שלי לשים שיפוע 3, ולהתחיל עם מהירות 2.7. אנחנו עושים את זה 10 דקות, לא רצוף, אני מזכיר לא רצוף. אנחנו עושים דקה את הלנג'ים, דקה הולכים. דקה לנג'ים, דקה הולכים. זאת אומרת שאני עושה את הדקה לנג', אוקיי, אני מסיים את הלנג', אני פשוט ממשיך ללכת כרגיל, בלי יותר מדי שום דבר, ובערך יוצא לי 10 דקות, זאת אומרת 5 דקות לנג'ים ו-5 דקות מנוחה, כי אני הולך. וסיימנו את האימון עם אירובי, חצי שעה, עשינו קרוס, סטנדרטי, אני לא שם את זה בסרטונים, כי אין טעם אני חושב, וזהו, זה פלוס מינוס האימון הרגליים שלי לתאריך 15.5.2019. מקווה שעזרתי לכם בהסברים קצת, מקווה שאתם נותנים בראש באימונים, ותסתכלו את התנועה, את הטכניקה שלי, אתם מוזמנים לבקר אותי אם אתם רואים איזה משהו שאני לא עושה לו נכון, בכיף, יש מצב שאני לא, אני די חושב שאני עושה בסדר הכל, וכמובן תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, כמובן שאני יעבוד מאוד קשה, ויש לי את הצלם שלי, שזה יוסי, תודה רבה ליוסי שהוא מצלם אותי, ואם אתם תרצו, אז אני אעלה עוד סרטונים כאלה בהמשך.
אז בלי אותם מדי חפירות, תנו בראש באימונים, תתמידו בתזונה ותגידו תוצאות.